שואל, נחמיה שואל על על חרדות ופחדים. יש שתי סוגים של חרדות ופחדים. יש סוג של חרדות וחרדות ופחדים שבעצם הם מהגלגול הזה. אדם שעשה עבירה של ניאוף, אשת איש וכדומה, או הפוך, אישה שבגדה בבעלה, או כן, השחתת, כן, השחתה לבטלה, או דברים כאלה. דברים כאלה יכולים לגרום ודאי לחרדות מאוד מאוד קשות, או לשון הרע למשל. דברים מעין אלה יוצרים מזיקים מאוד מאוד, מאוד מאוד, איך אומרים, נקרא לזה, ברמה גבוהה, וחודרים למוח ולנפש, וגורמים לחרדות ופחדים בלי להבין למה. בזה צריך, רבותיי, טיפול גם גשמי וגם רוחני. מצד אחד, להרגיע את האדם בינתיים, מצד שני, לטפל, אם זה גבר, ללמוד תורה, ללמוד תורה, ללמוד תורה, עד שהדברים האלה יוצאים. אישה, כמובן, בלי צניעות, אין סיכוי להוציא חרדות, וגם לימוד של מוסר, תורה, משניות, משנה מסכת אבות, כמובן, אישה לא צריכה רק רק משנה מסכת אבות, לא יותר מזה. ואז זה הדרך. אז כן, הדברים האלה זה, עכשיו יש מה שנקרא פחדים שמולדים, כן? שאתה שואל בן אדם, למה יש לך את הפחד? גיל 7, 8, 9, הוא אומר, אבא, אני מפחד, אני לא יודע למה. כן, הוא לא מפחד, אז הוא מפחד בחושך, הוא מפחד להיות לבד, הוא מפחד. דברים כאלה ודאי שמראים על טראומות או על אירועים שקרו בגלגולים הקודמים. למשל, אני אתן לכם סיפור קטן, היינו באיזה מושב בצפון, אנחנו לבקר חבר שהיה חולה באיזה מחלה מסוימת, ואנחנו לבקר אותו, לתת לו כוח, לתת לו יד, ביקור חולים, זה, נסענו לצפון. הגענו לשם, אנחנו מדברים, יושבים איתו, פתאום שומעים צעקות, חשבנו מחבלים, כולם יצאו החוצה. רואים איזה אישה רודף, נכנסה אלינו לתוך הבית. הוא רודף אחריי, מי רודף? היה שם תרנגול כזה קטן, תרנגול, ממש קטן. היא אמרה, אני לא, שאלתי אותה אחרי זה, למה את פוחדת בתרנגולים? היא אומרת, אני לא יכולה להסביר, אני מגיל אפס מפחדת מתרנגולים. כמובן שאירוע כזה, ודאי שזה טראומה מגלגולים קודמים, אי אפשר לדעת מה היא עברה עם הנושא הזה, ואז זה הדרך. איך ראינו גם, דרך אגב, סיפר לנו חבר מארצות הברית, שתרנגול עקר לתינוק את העיניים. התינוק היה בעריסה במרפסת, זה היה במשושב בחוץ לארץ, לא זוכר את ה... והוא אמר שהתרנגול קפץ לו לעריסה ופשוט ניקר לו את העיניים. יכול להיות דברים כאלה, דברים שהם בגלגולים כשעברו, היא עברה דבר כזה או משהו כזה, ולכן היא, אבל ודאי שטראומות של ילדים מגיל קטן, פחד, בחיות, עצבויות, כל מיני דברים כאלה, זה דברים שאירועים שקרו כמובן בגלגולים קודמים, ואז זה הדרך. ודאי שיש תיקון לכל דבר, ודברים צריכים טיפול לאט לאט, ואז זה הדרך. כן, חזק וברוך, שאלה הבאה, צדיק.